כל יהודי ויהודי מצווה בימים אלו לעשות חשבון נפש כפול, חשבון נפש אישי שלו וחשבון נפש של עם ישראל. איזה תופעות יש במדינה. רק שוחד. כיף. וילה ווולבו. באמריקה. לידו באמריקה. האמריקאיות נגמרו. אוסטרליה. למה? כמה שיותר רחוק, כמה שיותר רחוק. אני בגיל 29, אני היום 8 שנים בסם. בתוך זה 5 שנים בתי סוהר. השפר הוא מוכן. אחד רוצה לבלוע את השני. מה עושים מצב כזה? מה? והצבא אני אברח מהארץ. מי כואב את הכאב הזה? אלפי יהודיות נשואות בכפרים עם ערבים. שמעתם פעם מישהו, איזה מנהיג במדינה שיזעק זעקת כאב? האם איזשהו שר במדינת ישראל זעק את זעקת הריקנות, זעקת הניוון, זעקת הפריצות? כל השאלה היא להחזיר את יהודה ושומרון או לא להחזיר. ארץ ישראל היא שלנו, כולה שלנו. הקדוש ברוך הוא בורא עולם, הוא נתן לנו את ארץ ישראל. לא זו השאלה רבותיי. השאלה היא הילד איננו ואני אנה אני בא. זאת השאלה שכל יהודי צריך לשאול. הילד איננו, אחי ורעי, הילד איננו.